בוקר טוב לכם, ציוצי בוקר, יום שלישי, אנחנו עם התוכנית שמביאה את החדשות קצת בצורה יותר נינוחה, קצת אפילו קצת מצחיקה, צינית, כל מה שקורה בחדשות ברשתות החברתיות, מיד נביא לכם סקירה מה שקורה בטוויטר, בפייסבוק, באינסטגרם של הפוליטיקאים שלנו, בכלל של המערכת הפוליטית הסוערת, חודש וחצי לפני הבחירות. אבל כמידי בוקר אנחנו מתחילים עם סקירת העיתונות היומית, עם הכותרות הראשיות. נתחיל עם הכותרת הראשית של עיתון מעריב, כמעט בכל העיתונים, סערת הסרטון, כן? אותו סרטון הומוריסטי של יאיר לפיד גרם לסערה פוליטית. הכותרת במעריב היא סערת הסרטון. יאיר לפיד פרסם פוסט הומוריסטי שלפיו רק הכסף מעניין את הפוליטיקאים החרדים, וזכה לגל תגובות חריף גם ממפלגתו. בוגי יעלון אמר ללפיד, גם בוגי יעלון וגם בני גנץ שהסתייגו ואמרו עלינו לאמץ סגנון שונה ולהרבות באהבת חינם. ראש הממשלה אמר הסרטון הסתה המנוסחת בנימה אנטישמית. כן, גם החרדים טענו שהסרטון הוא סרטון אנטישמי. בכלל הייתה אתמול אינפלציה גדולה מאוד במושג אנטישמי. לפיד אמר בתגובה, גדול המסיתים נתניהו תוקף אותי על בדיחה. ועוד כותרות, כותרת שמלווה סיפור, פרשה כאובה מאוד, שמלווה אותנו כבר ארבעה עשורים, רצח נאוה אלימלך, זכרה לברכה, ילדה בת 12, שעד היום הרצח הנורא הזה לא פוענח. אולי עכשיו, עם ההתפתחות הדרמטית בחקירה, מחכים לתוצאות הדגימות, ה-DNA משרדי הגופה יועברו מהמכון לרפואה משפטית באבו כביר, אל מתחם המעבדה לזיהוי פלילי ופיתוח טכנולוגי במטה הארצי של המשטרה. התוצאות בתוך שבועיים, אולי הפעם אחרי שבאמת הוציאו את שרידי גופתה מהקבר של נאוה אלימלך, נדע מה קרה באמת לפני 37 שנים. בואו נעבור לכותרת הראשית של ישראל היום. גינויים נגד לפיד, הסתה אנטישמית, ביקורת חריפה על הסרטון ושל יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד, המציג את החרדים כרודפי בצע, מזכיר תקופות אפלות. אסטרטגיה חדשה בכחול לבן, להבליט את אשכנזי כדי למשוך מצביעי ימין. אבל הכותרת הראשית היא בכלל לא כותרת חדשותית או אינפורמטיבית, היא כותרת מאמר של הכתב הפוליטי של ישראל היום מתי טוכפלד, שבעצם מאיץ בנתניהו להתחייב על הקמת ממשלת ימין. פשוט מאוד, נתניהו תתחייב על ממשלת ימין. אנחנו נמשיך עם הכותרת הראשית של העיתון ידיעות אחרונות פה. היא כותרת שקשורה לבחירות, אבל נוגעת לכיס של כולנו, לכסף. סבר פלוצקר מתריע שהתחזית של הכלכלה שלנו, שהצמיחה היא בירידה. הכותרת הראשית היא כלכלת בחירות, בקוף כמובן, לא כלכלת בחירות. כשבעצם סבר פלוצקר טוען סימני מצוקה במשק, התחזית לרבעון השני של 2019 היא צמיחה של 2% בלבד, פחות מהריבוי הטבעי. אמש נסגר יום המסחר הגרוע ביותר השנה בוול סטריט, וזה כמובן בין היתר גם בעקבות הסכסוך בין ארצות הברית לסין בנושא המסחר. עוד בשורה, אפשר לקרוא לזה בשורה, כמובן בכלל לא טובה, לא סימפטית, בכותרת הראשית של ידיעות אחרונות, האוצר מאיים לבטל את הגדלת סל התרופות. שימו לב, בגלל הבחירות באוצר טוענים שההסכמים הקואליציוניים אינם מחייבים ומבקשים להקפיא את גודל סל הבריאות ואולי אף סל התרופות ואולי אף לקצץ בו. היום הפגישה הגורלית עבור אלפי חולים. עוד שלוש כותרות, בעצם עוד שתי כותרות, אחת כמובן זה סערת הסרטון של לפיד. פה הכותרת מלווה בקריקטורה של בני גנץ שמחזיק את לפיד בידיו ואומר לו נו נו נו. זה כמובן בעקבות המחלוקת שהסרטון הזה יצר גם בתוך כחול לבן. ועוד כותרת שמקבלת את הלוגו פרויקט מיוחד, 50 שנה לוודסטוק. שלמה ארצי כותב על הפסטיבל שמסמל את ה-60s ואת מיתוס השלום, האהבה והרוק'נ'רול. ופה גם תמונה של ג'ימי הנדריקס, אותו זמר מפורסם של שנות ה-60, זמר מחאה שייצג את אותה תרבות של שלום, אהבה חופשית ורוק'נ'רול. זה בידיעות אחרונות. בואו נעבור לכותרת הראשית של עיתון הארץ.
הכותרת היא מדינית לחלוטין. המתיחות במפרץ, במערב מזהים סדקים בברית נגד איראן, ופה מדובר בעיקר במדינות המפרץ שמתחילות כנראה לסגת ככה מהתמיכה האמריקאית בסנקציות נגד איראן, ובעצם הכותרת אומרת שיש כבר סדקים בברית הזאת שיצרו האמריקאים נגד איראן. פה יש כותרת קצת פוליטית, גם פלילית. המשטרה ממליצה להעמיד לדין את גל הירש על העלמת מס. כן, גל הירש היה מועמד לתפקיד מפכ"ל המשטרה. לפני שבוע גל הירש הודיע על התפקדות לליכוד. ועוד כותרת אחת, חשש לאימות, הודו שללה את המעמד המיוחד מחבל קשמיר שבהודו, לצד תמונה שאנחנו רואים פה מהודו ומחבל קשמיר. אלו הכותרות הראשיות של עיתוני הבוקר, ארבעת עיתוני הבוקר. אנחנו ככה הוצאנו כמה סיפורים קצרים, כמה כתבות מעניינות מעיתוני הבוקר. בואו נתחיל איתם, ומשהו, אני לא יודע אם זה יקרה, זה אפילו משעשע, אבל אתם יודעים, כל מה שקשור ברון קובי, ראש עיריית טבריה, בסוף גם הופך לאיזשהו סיפור צהוב ומשעשע. ישראל היום כותבים פה, תחת הכותרת בלעדי, הרומן של רון קובי וה-BMW. שימו לב, ראש עיריית טבריה הוזהר על ידי משרד הפנים, אבל לא עצר. קובי נוסע ברכב BMW יוקרתי, למרות שעלותו גבוהה מהמותר בחוק, ורון קובי הסביר שמדובר רק ברכב חלופי, ואם זה עניין זמני, אז כנראה שזה בסדר. עוד כותרת אחת בישראל היום, כבוד. עמותת אילן, אותה עמותה שבאמת מתעסקת עם עם נכים, עם אנשים בעלי מוגבלויות שתומכת בהם לאורך כל השנה. שימו לב, עמותת אילן תייעץ לאום על שיקום ושילוב בעלי מוגבלויות. אז כמובן, כבוד לעמותת אילן, שמייצאת גם את הידע שלה לאום. שימו לב על הסיפור הזה, גיבור ומחנך, יוסי יהושע מספר בידיעות אחרונות, על המ"פ מהסלוקי, שיולה לדרגת תת-אלוף ויהפוך לקצין חינוך ראשי. הוא נחווה קשות, אך המשיך בניהול חילוץ חייליו מהשריפה בסלוקי בשנת 1997, זו הייתה שריפה נוראה עם הרבה קורבנות לצערנו, אבל הוא גם איבד את רגלו בפיצוץ מטען, אך השתקם וחסר לפיקוד ביחידות הלוחמות. עכשיו החליט הרמטכ"ל, אלוף משנה אופיר ליביוס, יהיה קצין חינוך ראשי. אז אופיר, אנחנו כמובן מאחלים לך הרבה מאוד בהצלחה, בהחלט דרך ראויה למפקד בצה"ל, אחרי כל הדברים שהוא עבר, לסיים בתפקיד קצין חינוך ראשי. עכשיו שימו לב, אם ראיתם ברחבי הארץ את הטנדר הזה בתמונה, שימו לב, זה טנדר שסוחב בתא המטען שלו כיסא. אז תופתעו לגלות שהכיסא הזה הוא כיסאו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, ורק ביום ראשון, לפני יומיים, התקיימה ישיבת ממשלה באילת. נתניהו, אני לא יודע אם זה נתניהו עצמו, אולי אנשי הלשכה שלו, רצו שהוא יישב בישיבת הממשלה באילת על הכיסא שלו, שנמצא בלשכת ראש הממשלה בירושלים. אז המיסו את הכיסא על טנדר, הורידו אותו עד לאילת, והנה אנחנו רואים פה במעריב את הסיפור, כתוב פה ישיבה מיוחדת, גם באילת נתניהו נצמד לכיסא שלו. בתחתית העמוד אנחנו מגלים שזה לא פעם ראשונה. בכל ביקור של נתניהו בארץ, משנעים את הציוד שלו, כולל כיסא ראש הממשלה, לאן שנתניהו מגיע. בואו נסיים עם הקריקטורות של הבוקר. כולן, איך לא, פוליטיות, משעשעות, עוסקות בעיקר בכחול לבן. שימו לב, מעריב את שלישיית כחול לבן, בני גנץ, בוגי אלון וגבי אשכנזי, נוספים בילד הסורר של כחול לבן, הלוא הוא יאיר לפיד. מעמידים אותו בפינה ואומרים לו, אתה לא זז מפה עד שאתה מתנצל בפני ליצמן על הסרטון. ישראל היום מראים את אביגדור ליברמן מפריח כל מיני בלונים, כל פעם בלון עם נושא אחר, פעם זה ממשלת אחדות, פעם חילונים, שמאל, דתיים, ימין, מנסים לדעתי לבקר את אביגדור ליברמן על כל פעם על הצהרות אחרות או על בלוני ניסוי שהוא מפריח. בואו נראה את הקריקטורה בידיעות אחרונות. חלק ממנה, כמו שאתם רואים בצד שמאל, ראינו גם בכותרת הראשית של ידיעות אחרונות, את בני גנץ מחזיק בידיו את יאיר לפיד, ואז רואים את בוגי יעלון עם טישו וממחטות, רץ לנגב את מה שהשאיר אחריו יאיר לפיד,
כשהוא בא לליצמן, כנראה זה ליצמן, והוא אומר לו, אני נורא מצטער, לפעמים אין לו שליטה על משהו פולט. רק נספר שאתמול בוגי, בתגובה לסרטון של יאיר לפיד, אמר, כנראה נפלט לו משהו, אז הנה זה כנראה מה שנפלט, וזה עבר להיות הקריקטורה של ידיעות אחרונות. עיתון הארץ, הקריקטורה של בידרמן, מתעסקת בסיפור שהיה לפני יומיים, הצהרת הנאמנות לראש הממשלה בנימין נתניהו. אנחנו רואים פה את דוד ביטן, יושב ראש הקואליציה לשעבר, מי שיזם את אותה עצומה, מחתים, די ככה מאלץ את חבריו בליכוד לחתום על אותה עצומת נאמנות. רואים פה את יולי אדלשטיין כמעט דומע כשהוא נאלץ לחתום, ואחריו עוד המועמדים ברשימת הליכוד, גדעון סער, ישראל כץ, חמורי סבר ככה כשהם נאלצים לבוא ולחתום, שזה אולי מעיד מה באמת חושבים האנשים האלה על אותה עצומה שנתניהו ונאמניו ביקשו מהם לחתום עליה. אנחנו סיימנו את הפרק הזה וממשיכים. בוקר טוב לבנצי רובין, ציוצי בוקר, מה שלומך בנצי? שלום יובל, בוקר טוב. אז באמת, רוב הכותרות העיתונים התעסקו בציוץ של יאיר לפיד. בואו נראה את התגובה שלו לאירוע היום, כמו שהוא מלא אתמול לטוויטר, והוא אומר ככה, לא לתאר, נתניהו גדול המסיתים בתולדות ישראל, תוקף אותי על בדיחה בוואטסאפ, היי ביבי, שהתחיל להוציא לך ציטוטים, את הארס והאיבה שאתה שופך כבר שנים בתוך החברה הישראלית. חוץ מזה, הבדיחה היא על המיליארדים שהעברת לעסקנים החרדים, מה שאומר שהיא בכלל לא הייתה על חשבונם, היא הייתה על חשבוננו. אתה שם לב שגם בתוך הציוץ עצמו יש סוג של כבר הצדקה או חצית, נצלות נקרא לזה ככה, ובעצם אומר, לא, אני לא מאשים את כל החרדים, רק את העסקנים החרדים. כן, אבל אתה יודע, התגובה של יאיר לפיד, זה אתמול, סדר היום סביב הסרטון הזה היה כל כך חמוס, שכל הזמן הגיבו, ולפיד הגיב, ובוגי ילון הגיב, ונתניהו הגיב. הציוץ הזה של לפיד, אם אני לא טועה, הוא בא כתגובה לציוץ של נתניהו, שהוא אמר שמדובר באיזשהו סרטון עם איזושהי נימה אנטישמית. בכלל, המושג הזה, אנטישמית, אתמול בכלל הציף את השיח הציבורי והפוליטי, לטעמי בצורה מוגזמת, אבל אתה יודע, הבחירות... הכל מועצם. ואנחנו נראה בהמשך גם כמה סרטונים שקשורים באמת לאותו תגובות לסרטון של יאיר לפיד, אבל נמשיך הלאה. ציוץ של אורי הירש, שבעצם מנסה להגיד לנו בעצם את האבולוציה של השמאל לדעתו, בהקשר למנהיגי הימין. בואו נראה, הוא אומר ככה, השמאל על פי ז'בוטינסקי היה ולדימיר היטלר, ואחר כך, אחרי ב-1940, הוא אומר, איפה האדר של ז'בוטינסקי? אחר כך הוא אומר על בגין, השמאל קרא לו רוצח, ואחרי 93 הוא אומר, איפה הליכוד המפואר של בגין? אחר כך על שמאל אמר על שמיר, איפה הוא מושחת, ואחר כך אמרו, איפה הליכוד של שמיר? אולי בעתיד, שאחרי שעכשיו קוראים לשמאל של נתניהו הכיסר המושחת, ב-2072 יגידו איפה המנהיגים הדגולים של הליכוד כמו של נתניהו. זאת אומרת, יש פה איזשהו אבולוציה. תמיד המנהיג של היום נראה קיצוני בהקשר למנהיג של העבר של תנועת הליכוד או הימין. אוקיי. ואתמול הליכוד העביר אתמול סרטון חדש, שבסופו של דבר יש את הסלוגן הבא, תראה, ישראל בטוחה עם נתניהו, ישראל חזקה עם נתניהו, סליחה, ותראה, אופ, מזכיר לאתר גרמן מאתר סוגים. ישראל חזקה, ישראל חזקה עם פרס מ-1996. נכון. במקרה באותו זמן פרס התודד מול אחד בנימין נתניהו, אז לא כל כך עזר לפרס, נראה אם הפעם זה יהיה יותר טוב בשביל נתניהו. אגב, לא עזר לפרס בעיקר בגלל גל הפיגועים ששטף את הארץ ערב בחירות 96, והכותרת הזאת, ישראל חזקה עם פרס, הסתברה כנראה לא כך רלוונטית בתקופת הבחירות, כן. נכון. ולאחד שקצת נעלם אבל חזר מחול, חיים ילין, לשעבר חבר הכנסת ביש עתיד, שקצת יצא החוצה מסיבות כאלה ואחרות, אומר ככה, חזרתי, שלום לכולם, חזרתי לארץ, שלוש תובנות, מי שרוצה להיות ראש ממשלה חייב להיות אבא של כולם, זה כולל חרדים וערבים, שים לב את מי הוא מבקר אולי. שתיים, מי שצלם את אבנר נתניהו לא מבין מי זה הילד ולא מסוגל לעשות הפרדות. שלוש, למרות שאני לא בשום רשימה לכנסת, ראש הממשלה הזכיר אותי כמה פעמים בנושא דמוקרטיה מפלגתית. זאת אומרת, באמת השם שלו היה לאחרונה, בתור אחד שלכאורה נבעט החוץ על ידי יאיר לפיד, בעצם מנסה להראות שכל הביקורת על הליכוד אולי נכונה, אבל עדיף אולי על החוסר דמוקרטיה במפלגת יש עתיד.
אוקיי. אבל שוב, הוא נעלם, אתה יודע, הוא נסע לכמה חודשים באוסטרליה, ועכשיו הוא חזר ונותן את התובנות שלו. ובדרך הוא היה במפלגת העבודה, אתה יודע, מקום עשרים. היה שם, נכון, היה שם בהחלט איזשהו קפיצה לעבודה. אוקיי. אלי כהן, שר הכלכלה, אתמול למלא ציוץ שבעצם מגיב לידיעה של פיל שמאל דרור אטקס, שבעצם אומר שהוא מתקצב יקבים בעיקר ביהודה ושומרון, אז על זה מגיב לו השר אלי כהן, ואומר, החמיצות הטובה ליין, אבל לא בטוח מהסוג הזה, וכן. זוהי זכות עבורי לסייע לתעשיית היין, לצד קידום תעשייה בכל הארץ, במקום שבו דרכו אבותינו בגת למשך אלפי שנים. מקום עם אנשים נפלאים ותנאים מצויים ליין, שעושה לנו הרבה כבוד בעולם ושמח בלב. על שתי כוס יין, תחסוך מאיתנו את החלות הבזויות שלך נגד מה שהוא אמר, על המתנחלים שלוקחים את כל הכסף, או שימוש חוזר של רוטיב הכסף בקבוצות שונות בחברה. אוקיי. המשיך לציוד של יאקי אדמקר מאתר וואלה, שמודיע שנתניהו בעצם החליט להקים מטה חרדי, אצבע בעין לגפני, דרי וליצמן. נתניהו החליט להקים מטה חרדי בליכוד. אגב, זה מקרה, זה מקרי שהוא גם שם בראשו את שלמה קראי, שהוא גם במקרה תלמידו של הרב מאיר מזוז, שגם קשור לרב לאלי ישי. זאת אומרת, האם בהחלט יש פה ניסיון גם של הליכוד לקחת גם קולות מהצד החרדי? לפי דעתי גם הטענה פה שזה פעם ראשונה שיש מטה חרדי, הוא לא נכון, לא פעם שהוא היה מטה חרדי בליכוד, אבל בהחלט יש ניסיון בליכוד למשוך קולות גם מצד ימין ולא רק מצד שמאל. לדעתי אתה צודק, גם אני זוכר שבליכוד היה מטה חרדי, תמיד היה להם מטה חרדי, ויש אפילו גם חוג חרדי בליכוד שהוא ככה מאוד פעיל אפילו. נכון. וציוץ אחרון, הוא ציוץ שראיתי בזכותך, כי אתה עשית לזה איזושהי תגובה. ציוץ של צייצן בשם טל יפתח, לא כל כך מוכר, אבל ניתן לו את הכבוד. הוא רושם ככה, 1917, הצהרת בלפור, בית קבוע לעם היהודי בארץ ישראל. 2019, הצהרת נאמנות, בית קבוע לנתניהו ברחוב בלפור. אוקיי. זה הציוצים. כן, אנחנו ממשיכים עוד שנייה לסרטונים. אנחנו ממשיכים. לא לציטוט. לא לציטוט. היתרון בבחירות יש המון סרטונים. אז נתחיל בראשון, אחד של המחנה הדמוקרטי החדש. בעצם אם פעם שמענו על דמוקרטיה ודיקטטורה, היום יש עוד כמה גרסאות. בואו נראה את הגרסאות שלהם. אז בעד מה אתם? דמוקרטיה או ביביקרטיה? לגרור את כולנו לבחירות בשביל חוק חסינות, זו לא דמוקרטיה, זו ביביקרטיה. לדגול בהומופוביה ובמדינת הלכה, זו לא דמוקרטיה, זו סמוטריץ'קרטיה. למנוע ממני וממך תחבורה ציבורית בשבת, זו לא דמוקרטיה, זאת דרעיקרטיה. לסתום פיות ליוצרים ולאומנים מהשמאל, זו לא דמוקרטיה, זאת מיריקרטיה. כן, ממשיכים שם לעוד כמה דוגמאות על בנט וכולי, ובסוף אומר שאנחנו נחזיר את הדמוקרטיה. נחמד, האמת היא, אבל לא בטוח שזה פונה לאנשים שצריכים לבוא גם ככה למחנה הדמוקרטי שמאמינים בהם בכל מקרה. אוקיי. עכשיו סרטון של מפלגת העבודה, הכי תולכת על קו אחר, קו שבעצם אומרים בני אדם לפני הכל, לא קשור לימין ולא קשור לשמאל, ואחד בסרטונים שלהם תוקף דווקא את יאיר לפיד, לכאורה שותף שלם בממשלה הבאה, ונראה. לפיד? מה מעניין את לפיד? לדאוג לחברים העשירים שלו, לעשות פרצוף עצוב למסכנים, לעשות פרצוף הורס לעשירים, להתנגד להעלאת שכר מינימום, להתנגד להעלאת קצבת נחות, להתנגד להעלאת קצבת זקנה, שירה בציבור, סיגרים, טייקונים. ומה מעניין אותנו? בני אדם לפני הכל. אז כן, בני אדם לפני הכל, אתה רואה שם את אורלי אמיר ואת איציק שמולי שככה קיבל במה ראשית בהודעה, והם הלכו על קו יותר נראה לי חברתי אזרחי, כי לתקוף את יאיר לפיד זה לא כל כך עוזר לגוש השמאל. לא, אבל אני אגיד לך בנצי דבר אחד, תראה, יאיר אמיר פרץ, יושב ראש מפלגת העבודה גשר, החליט שבבחירות האלו הוא הולך לראות בתוך הנגמה, זאת אומרת לתקוף הרבה מאוד את כחול לבן, כי כחול לבן בעצם זו המפלגה ששווה הכי הרבה מנדטים ממפלגת העבודה. הוא החליט ששווה לו לראות בתוך הנגמש כדי להחזיר את הקולות למפלגת העבודה, ולכן מן הסתם הוא תוקף את יאיר לפיד, ולא רק את יאיר לפיד, הוא יתקוף גם אחרים. שים לב שהכותרת שלהם, בני אדם לפני הכל, על המשקל של ישראל לפני הכל. ברור, וגם זה גם, זה אולי קצת מחזק את הטענה של תהיה זכלה למשלת נתניהו, כי אם בני אדם לפני הכל ומציעים להם דברים חברתיים, אז למה לא ללכת לממשלת ימין, לכאורה. כן, אוקיי. ועכשיו הבטחנו תגובות לסרטון של יאיר לפיד, אתמול נגד החרדים. שים לב, סרטון שמוציא מיהדות התורה, די מתוחכם, גם מעתיק את נושא הוואטסאפ, ומראה מה את התגובות שלהם לסרטון, בבקשה.
רואה בסוף הקבוצה תתפרק, הוא גם מנסה רול רומוז שכחול לבן תתפרק עד אחרי הבחירות. כן, האמת היא שזה סרטון שלישי באותו סגנון של שיחות וואטסאפ סודיות. שני הסרטונים הראשונים לא היו שנויים במחלוקת, לא עוררו סערה, אבל הם בהחלט היו שנונים ומצחיקים. כן. כביכול מתוך שיחות וואטסאפ סודיות של נתניהו ושותפיו הקואליציוניים. נכון. ואחרון זה סרטון שגם של יהדות התורה, אבל פעם של גפני בעצם פונה למצביעים, ובעצם שים להם, הוא גם פונה למצביעים ואומר להם להפסיק לחשוב שחרדים רוצים כסף, אבל בעיקר פונה ליאיר נתניהו, יאיר לפיד ולבני גנץ, תראה. אנחנו רגילים בהיסטוריה של העם היהודי שהיו כאלה שאמרו עלינו שאנחנו רוצים לקחת את כל הכסף של המדינה שאנחנו חיים בה. מכיוון שמדובר פה ביהודי, ביאיר לפיד, אי אפשר להגיד שזה אנטישמיות, אבל זאת הסתה במובן הכי נמוך של המילה. החרדים, לפי יאיר לפיד, רוצים לקחת את כל הכסף של המדינה. בני גנץ צריך להתנער ממנו, להתנער מהדיבורים שלו, אבל בעיקר הוא צריך להעיף אותו. כן, אז גפני קורא לגנץ להעיף את יאיר, יאיר לפיד, אולי בסוג של רמז שאם לפיד לא יהיה בממשלה, אולי יוכל לשבת עם בני גנץ. כן, אני חושב שלדעתי הם כבר אמרו שעם בני גנץ אין בעיה, לא עם בוגי, לא עם גנץ, לא עם אשכנזי, רק עם יאיר לפיד. כן. אז זה עד כאן סרטונים לבוקר. טוב, תודה רבה, בן צי רובין. תודה, יובל. תודה רבה לך על הדברים האלה. ואנחנו נגיד בוקר טוב לקובי בורנשטיין ממרכז מורשת גוש קטיף. בוקר טוב, קובי. בוקר טוב לך ולכל הצופים. קובי, ביי. מאיפה אתה מדבר איתנו קודם כל? אני מדבר מיד בנימין, ופה אנחנו עורכים את הכנס שלנו, כנס קטיף החמישי לאחריות לאומית, והנה עוד מעט הוא מתחיל. אתה אומר, קודם כל אנחנו, אני מבין שאתם מציינים 14 שנה לפינוי גוש קטיף, וכנס חמישי שאתם עושים במסגרת מרכז מורשת גוש קטיף. מה המהות בעצם של האירוע הזה? מה אתם רוצים בעצם לומר, להגיד? מה המסר? אני חושב שגוש קטיף יושב על כמה וכמה עקרונות ששייכים ברלוונטיים לחברה הישראלית. אחד מהם זה כל הנושא של אחריות לאומית. המאבק על גוש קטיף היה מאבק נוקב, קשה. השתדלנו לעשות לו ככל יכולתנו, אבל אני חושב שכל מי שהיה מעורב בדבר הזה, היה חשוב לו בסופו של דבר היכולת שלנו לחיות פה ביחד, באחריות לאומית. ולכן אנחנו מקדישים את הכנס לנושא הזה, ומתוך המקום של גוש קטיף, אנחנו יוצאים כל פעם לסוגיות שהן כרגע רלוונטיות לחברה הישראלית, ועוסקות בחיים שלנו ביחד, בקונפליקטים שונים, ובדרך לחיות... אז בוא, קובי, קודם כל אני מבין ששר החינוך, הרב רפי פרץ, אמור להגיע. מה יש בתוכנית עצמה של הכנס הזה שמתחיל תכף ביד בנימין? כבדו אותנו גם, כמו שאמרת, השר... הרב רפי פרץ שהוא עצמו היה תושב גוש קטיף, וגם השר זאב אלקין. במושבים השונים נעסוק בתחומים שונים. אחד מהם זה יהיה התחום של ערים, חיים ביחד בתוך ערים. יהיו פה ראשי ערים שמתמודדים עם קונפליקטים של האוכלוסיות שלהם, רמת השרון, רחובות, בת ים וירוחם. יהיה מושב אחד שיוקדש לציונות הדתית עצמה, מה קורה לה ב-14 שנה האחרונות. יהיו פה כל מיני נציגים של הקשת הציונית הדתית. מושב אחד יתעסק בנושא התרבות, בתהליך של התרבות שעובר על חברה הישראלית, ופה נשאל את עצמנו איך זה אירוע כמו ההתנתקות, עדיין לא מצא את ביטויו, כמו שאנחנו חושבים כראוי לו, בתוך היצירה התרבותית הישראלית. כן, אבל... וחבר אותנו בנוכחות, שופט אליקים רובינשטיין, שידבר על מקומו של בית המשפט בחברה הישראלית היום. אתה יודע, קובי, אני רואה את הסדר יום של הכנס הזה, ואת הנושאים שאתם מדברים עליהם, הם בהחלט נושאים אזרחיים, לחלוטין, הם נושאים שהם כמעט בקונצנזוס. אין פה באמת, אין לכם בעצם דרישות פוליטיות. זה לא כנס פוליטי שאתם דורשים לחזור לגוש קטיף או לחזור לצפון השומרון, שגם כן היה חלק מתוכנית ההתנתקות. קודם כל, מרכז מורשת גוש קטיף הוא גוף ממלכתי לכל דבר, כמו מרכז רבין, מרכז בגין. אנחנו גופים רשמיים מטעם הכנסת ונוהגים בצורה שמייצגת את כלל הציבור, בהחלט יש קולות בגוש קטיף שאומרים את הדברים שאתה אומר עליהם ומדברים איתם, אבל אנחנו משתדלים להיות פה באמת במקום שנותן גם מקום לקולות כאלה וגם למקום לקולות אחרים בחברה, מתוך כלל השאלות, שאלות בתוך גוש קטיף. הקשר, אנחנו מנסים, משתדלים, לא למרות הנושא הוא כמובן משיק לשאלות פוליטיות, לא להישאר ברובד הפוליטי, אלא להישאר ברובד העקרוני של החברה הישראלית. כן, אז אתם קצת ככה מתרחקים מפוליטיקה. קובי, באופן אישי, קודם כל, איפה גרת בגוש קטיף?
אני דורתי בנווה דקלים, זכיתי ללמוד וללמד בישיבה שם, ולגדל את משפחתי במקום הנפלא הזה. תגיד, וברמה האישית והפוליטית, 14 שנים אחרי, כשאתה רואה מה קורה ברצועת עזה, אתה עדיין חושב שההתנתקות הייתה טעות, או שלנוכח המצב הביטחוני שאנחנו עדים לו, אולי בעצם המהלך הזה היה בלתי נמנע? תראה, שוב, אני לא מתבטא במקום פוליטי כנציג של מרכז מורשת גוש קטיף. אני חושב שיש, אתה יודע, המחלוקת נמצאת בחברה. אלה שחשבו שזה היה טעות, חשבו שזה טעות, ואלה שעדיין חושבו שזה נכון, זה נכון. אני לא אתבטא פה באופן פוליטי על הדבר הזה. אתה ממש ככה שומר על ממלכתיות ככה עד הסוף, ואתה לא... לא מוכן להגיד לנו אפילו ברמה האישית איך אתה מרגיש עם העניין הזה. ברמה האישית אני ודאי יכול להגיד שאני חושב, הייתי מתי המאבק של גוש קטיף, זכיתי לשונה שם, אז הדעות שלי מאוד מאוד ברורות. אני ודאי מאוד כואב את הנתק מגוש קטיף, אני מתגעגע המון לבית, לנוף, למה שזכינו לעשות שם, לקהילות החמות שבנינו שם. כן, זה קשה, מאוד קשה, וגם מאוד קשה, אני חושב, יש פה הרבה סימן לשאלה, לתהליך של איך שהחברה הישראלית בחרה אז לקבל את ההחלטות שלה. קובי בורנשטיין, כן, קובי בורנשטיין ממרכז מורשת גוש קטיף, אתם עושים היום כנס לציון 14 שנה לתוכנית התנתקות. בכל מקרה, תודה רבה לך, בהצלחה. תודה רבה לך. להתראות. טוב, אנחנו סיימנו את ציוצי בוקר, אתם כמובן מוזמנים להישאר איתנו, מיד מתחילים את בוקר טוב כנסת.